הכי טובה. הם אומרים שאני כבר גדולה, והם חושבים שאני באמת פותקת, שהשאירו לי אור דלוק במרפסת. הם אומרים שאני כבר גדולה, והם חושבים שאני במיטה נרדמת, ואני אל תוך החלומות צוחקת, בלי סיבה. זה אולי כי מפלצת סיפרה לי בדיחה. ואם תראו שאני פתאום נעלמת, זה אולי כי יצאתי עם דרקון לסרט, כי אני כבר מזמן גדולה. המבוגרים בכלל לא מבינים שאני מזמן רוכבת על דרקונים, שמפלצת הכי טובות, ואני מציאות חברות הכי טובות.